את שמה דגש על יד שמאל, כן? אני לא אצל חצי בן אדם, חצי תפוז. לא, אם זה תלוי בי. סטיבה. מוכן לחזור להיות נורמלי? לא להתי מוכן. בתיה, אישה מדהימה, ואת מדענית דגולה, ואת רוצה שתדעי את זה. תודה, סטירן, אני מאוד שמחה שהצלחנו להתגבר על כל מה שעבר. גם אני. טוב, אז אני מניח שעכשיו תורך? טיניק, הכי כיף פה.